שם אותו. כולה קפיצה לירח וזהו. חלומות של אתמול הם שלהבות נרעדות, לא יכול כל החושך לכבות. על מצע שלכת החלומות מלחשים, בכוחים מיובשים דומים. גורי אלאלי ואלפי יקרים שלי, אני מתפללת שלעולם לא תצטרכו לקרוא את המכתב הזה. בשנים האחרונות הסתרתי מכם סוד גדול. לפני 10 שנים גיליתי במקרה קשר בין התנהגות מגנטית של המטאור בכנרת לבין התפרצויות סיסמיות בבטן כדור הארץ. אני וקבוצה קטנה מאוד של שותפי סוד הבנו שאם נצליח להביא לארץ כמות מספקת מהיסוד המגנטי הזה, נוכל לבנות מנגנון שלא רק יחזה מתי ואיפה יופיעו רעידות אדמה, אלא יוכל גם למנוע אותן באמצעות גלי הדף מגנטיים. אם אתם קוראים את המכתב הזה, אני כבר לא בחיים. וזה אומר שכוחות רשע הצליחו להשתלט על המבצע שלנו, מבצע נקסוס, ולהכשיל אותו. יש בליבי חשבות שמובילים על שני אנשים, אל המפעילה שלי בשירות החשאי, ג'ודי גורן, ואל ראש לשכתו של ראש הממשלה, זאב נאמן. אני אוהבת אתכם, אהבה שהיא מעבר לחיים ולמוות. יכול להיות רגוע, האי יהיה מתחת למים הרבה קודם. אם אשתך משאירה לך מכתב, תפתח אותו. שלום שלום של אתמול הם שלהבות.